קומי תחלקי לחברים שלך. אוקיי? ולפני שזה תשאירי איתם יום ראשון עבודה. מוכנים? 3, 4. יום ראשון. רגע. עבודה. יום שני. קדימה ילדים. עבודה. יום שלישי. עבודה. עבודה. יום רביעי. עבודה. יום חמישי. עבודה. יום שישי. עבודה. יום שבת יום מנוחה. יום שבת יום מנוחה. יום שבת יום מנוחה. מנוחה. תחלקי לכל החברים שלך דברים. בבקשה. בבקשה. יום שאני רוצה. היי, היי, היי. לא שלנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו אשר איתנו ומשפטנו ציוונו אמן. אמן ואמן. ירדני. ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו המוציא בורא פרי הגפן. אמן. עכשיו נעשה המוציא. דיינה, you're not being nice to your friend. מה קרה? אתה רוצה לשים את הז'קט, מאמי? זה יום הולדת של ירדן, עוד מעט תקשיבי. תצא איתו. יש לך חברה? תחזיקי את החלן ותברכי על החלן. ברוך אתה אדוני אלוהינו כמה ג'קטים ממכם. המוציא. אמן. אוקיי, תודה רבה לירדני. בואי ניקח השולחן מפה. רגע. הכיסוי על השולחן. תודה רבה. אמא שרה, בואי תדליקי איתנו